כולם קופצות עד עכשיו. באתי למעיינות.
הבוקר עם הסכמה של מדריכה. אין זמן לנוח, יש מצב רוח, המדריכה מעריצה. יהיה הארוחות ממש שוות, לשיחות כולם ברות. כמובן! פרטי למעיין נזריות טובה יותר, לצפוק וליהנות וגם להתחבר. שבוע של עוצמה בשביל הנשמה, מסע אל עצמי, רוצה להיות גרסה טובה יותר שלי, לחזק בי את האמון.